למה ברור? אז שבוע שעבר לא היה אישה חיכה לי בבית שבוע. אני אצא, הייתי בדביה, שמחת לסיום, סתירו. שאלה אותי, מתי לא יודע מה. סתירו. שם ברוך אותך רבי חיים היקר. אחי ורעי, אני רוצה ברשותכם לפתוח בשאלה, אולי תעזרו לי קצת. אנחנו אומרים במודים, מודים אנחנו לך השם אלוקינו, אנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא על כל הטובות, על ניסיך ונפלאותיך, שבכל יום עמנו מדברים על צורנו, צוחיינו, מגן אישנו לדור ודור. נודה לך על חיינו המסורים בידיך, נשמותינו הפקודות לך, ניסיך שבכל יום עמנו והנפלאותיך, גם ניסים, גם נפלאות, טובות, ערב, בבוקר, לא חלו רחמך, נכון? הודעה לקדוש ברוך הוא. לא מוזכר כאן, אחי ורעי, מילה אחת על תורה, על התורה שנתן לנו. מילה אחת, בתפילה אנחנו לא מזכירים. מעידך בברכת המזון, אנחנו כן אומרים, ברית תורה, כן, מודים על זה, משפחים על זה. פה רואים שכאילו לא מזכירים את הנושא הזה, בכל המודים, שזה העיקר של החיים שלנו. שומע רב משה, זה העיקר של החיים שלנו, זה תורה, זה החמצן. לא מוזכר, מילה אחת לא מזכירים את העניין של תורה, לימוד תורה, ונשאלת השאלה למה. מצאתי, כן, כן, אם לא היה תורה. אם לא היה תורה, לא היה עולם. נכון. עכשיו, זה פשוט שאנחנו... אתה אומר... לא צריך לחדש את זה בכלל, אולי אפשר להגיד את זה גם... יפה מאוד, אני אסביר מה שרבי חיים אומר. כותב המהר"ל, כותב המהר"ל, הנשימה, האוויר, זה תורה. כמו שאני אגיד לעצמך, אתה רואה בן אדם, אתה מודה לו, תגיד, קודם כל, תודה על זה שאתה חי, זה שאתה נושם, נכון, זה החיות שלנו, בלי זה, אז לא שייך להתחיל. התורה היא, זה חלק דבר, ואני פעם אמרתי לכם זה לגבי הגמרא, שהגמרא כותבת שנוח התקשה להכניס את הרעם לטבעה ברוב הגודל שלו. היה ענק, ענק, ענק הרעם. איך הוא הכניס אותו? אומרת הגמרא, הוא באמת לא הכניס אותו לתוך הטבעה. הוא היה צמוד לטבעה, והאף שלו היה בתוך הטבעה, וזה מה שהחייה אותו. אז כולם אומרים, אותו דבר כותב המהר"ל, התורה בלי תורה זה ללא חיים. בלי תורה זה ללא חיים. ויש גמרא בבטרה, הגמרא שם בסוגיה של רבא ברבר חנה. אומרת הגמרא שפעם אחת הם הפליגו בספינה, והיו רעבים, אמרו נעשה קצת על האש, ברבקיו קצת, פתחו, התחילו לחמם את המנגל, ופתאום ראו שזה לא רצפה, שחשבו שזה רצפה, זה דג ענק, הוא הרגיש חם בגב, הפך אותם למים, ומי שלא היה קרוב לספינה טבע. אותו דבר, כותב בעל ההפלאה, יהיה זמנים מסוימים שהעולם והרחוב יהיה גועש ורועש, שמי שלא יחזיק בספינה, מי שלא יחזיק בתורה, יכול להיעלם, יכול לעוף לצערנו. לכן זה אחד מהדברים. אז ודאי ודאי חיינו המסורים בידיך, חיינו, בלי תורה זה לא שווה חיים. בלי תורה זה לא שווה כלום לאדם. לכן אנחנו במודים שאתה מתפלל על חיינו המסורים בידיך, זה גם חיים של תורה. אני רוצה לפתוח אתכם בשאלה, בבקשה, שגם שהתעוררתי אליה השבוע, שאלה אחת או שתיים, ואחרי זה נראה משהו מפרשת השבוע. הגמרא אומרת בבבא מציעא נ"ט עמוד ב', תשמע רבנו מורי, הגמרא אומרת שכל המלבין פני חברו ברבים אין לו חלק לעולם הבא, והגמרא ממשיכה כאילו שופך דמים. נשאלת השאלה, אם אני עכשיו יודע מישהו פה בשבת רץ לשטיבלך בבני ברק שם, איך זה נקרא שטיבלך שם, איזה שטיבלך, איך? איצקוביץ'. הוא עכשיו הולך לשפוך מישהו ברבים, שומע רבי אליה, הולך לבזות אותו, לשפוך את דמו ברבים. מותר לי להתניע את המכונית כדי להשיג אותו, להגיע אליו, שלא ישפוך את דמו של ראובן בשבת? לא, אומר רב שלמה, לא, למה? אם כתוב פה בגמרא, שכל המלבין פני חברו ברבים, כאילו, לא שופך.
מה זה, מה סתם, נותנים לנו כל מיני מליצות? מה זה, כאילו מליצה? זה מציאה, זה לא, כאילו, מה זה כאילו? למה לא אמרו כאילו עובד עבודה זרה? למה לא אמרו כאילו עובד עבודה זרה? למה דווקא? יותר מזה, כתוב שבר מינן, אדם שמבזה מישהו ברבים, אז כל פעם ופעם שהבן אדם המתבזה רואה אותו, עסיק סומקה. זאת אומרת, הוא כל פעם מחדש מרגיש את הרצח. אדם שנרצח, די, נרצח, נרצח, עולה למעלה, השם ישמור, בר מינן. אבל אדם שהוא התבייש וביזו אותו, יש פה פן מסוים יותר גרוע משופך דמים. למה? כי כל פעם שהוא רואה את זה שביזה אותו, הוא נהיה לא רע ונהיה אדום ומחוויר. נכון או לא? אז האם אני שואל אתכם שאלה פשוטה ששאל אותי... מה השאלה כאן, עוד פעם, אני... אוקיי, אז אני שואל, אם זה נקרא פיקוח נפש, אם זה נקרא כאילו רוצח דמים, יפה? אז עכשיו הוא הולך לרצוח מישהו. אתה יודע, מישהו שהולך לרצוח מישהו בשבת, מותר לך להתניע ולעצור אותו כדי שהוא לא ירצח אותו, נכון? עכשיו, הוא בדרך לרצח, הוא הולך לרצוח עכשיו מישהו ליד 200 מתפללים. אז אני אתניע את האוטו שלי בשבת כדי לבנוע ממנו שירצח אותו. לא. אומר רבי יוסף לא. מה זה משנה? למה לא? הסברנו שאפילו הגמרא אומרת שאזיק סומקה, זה יותר גרוע מהגוף. גוף גמר, נגמר והלך. אבל לא בטוח שהוא יהיה שם. לא, הוא בדרך, אתה רואה, אתה נכנס כבר לבית כנסת. מותר לי מתי להתניע כדי לעצור אותו? אני אומר לא. שאל אותי את זה יהודי פשוט בטבריה. אמר לי, מה רבנו, מותר או לא? זה רצח או לא רצח? זה גמרא, הביא לי כמה גמרות. מצאתי אחרי העבריה הריבש. הריבש היה אחד מהראשונים. כותב הריבש בדברים שכתוב כאילו מה שרצה להריד הרבנו. כל מה שכתוב כאילו עובד עבודה זרה. אדם שכועס, כאילו עובד עבודה זרה. אדם, אז כאילו, זה רק לזעזע בדבר. אבל זה לא ממש רצח. לכן ודאי וודאי, אדם לא ילך ויעשה בלגנים בשבת, יתפלל עליו שהשם יפתח לו את העיניים, שלא יבזה אותו ברבים, אדם מבזה אותו ברבים, איזה דבר גדול. זה אחד. שאלה שנייה, אנחנו שנה שעברה דיברנו, והשנה התעוררה השאלה, לא בירושלים, בבני ברק. אדם, סיפרתי לכם, בחוב הטורים יש חנות של כלי כסף, של אחד אדי, מי שמכיר אותו, יהודי ירא שמיים והכל, נכנס אליו אדם שנראה חזות רצינית, אומר לו שלום, אני מחפש חנוכיה לאדמור מבובוב, חנוכיה, תראה לי את החנוכיות, מראה לו, לא, לא. אני מחפש משהו יותר, יותר, משהו רציני. ראה לו חנוכיה ענקית! כיאה ונאה לרבס! לוקח את החנוכיה, הוא יפה מאוד, רץ איתה לבחוץ, לרחוב הטורים, המוכר, שהוא היה שכיר, שהוא היה עובד במקום, רדף אחריו, הוא כל פעם נותן לו כאילו אפשרות, כאילו עוד רגע הוא תופס אותו, ואז הוא רץ, עוד פעם הוא משחק איתו זה, ועד שהוא חזר, אחד אחר נכנס עם כובע גרב, רוקן את כל החנות. אומר לו הבעלים, אדוני היקר, עזבת חנוכיה ששווה 7,000 שקל, והפקרת לי פה סחורה 700 ויותר אלף שקל. מה עשית? למה עשית? יש לו דין של שומר שכר? יש לו דין של שומר שכר? הוא רצה להציל, אבל אדם שהוא שומר שכר, חכם עיניו בו, אדוני היקר, תפעיל את השכל, נכון, יש פה, תזמין את המשטרה, תעשה מה שאתה יכול, אבל לעזוב חנות באזור שמה, והשנה קרה אותו דבר בבני ברק, אותו דבר, כובעי גרב, בא אחד, בא, בהתחלה בא עם משקפי שמש, הוא אומר, מה אתה מוכר פה, תראה לי את החנוכיה, מראה לו חנוכיה, ואותו דבר רץ, ובסוף הוא הצליח להחזיר את החנוכיה. הוא ראה שהוא כאילו רודף כמעט מגיע אליו, עזב את החנוכיה וברח, הוא חוזר עם החנוכיה לחנות, שמח וטוב לב, שהנה הצלחתי לתפוס את אותו גנב ולהביא את החנוכיה, שבה החנוכיה למקומה, אבל חשכו עיניו מדפים ריקים. האם אנחנו נחייב את המוכר שעמד בחנות? כן, מה זה, השפטונים? מוריד, מוריד, מוריד. אתה יודע, אני אמרתי, היה לא מזמן מישהו הראה לי לא מזמן, תשמע מה זה הרב בן גד, תשמע. יש אחד בגבעתיים
שהיה לו אוסף של שעוני רולקס. כל שעון רולקס זה 30-40 אלף שקל. משפחה שעשירה, זוג עמיד מאוד, היה לו אוסף במדף ככה של שעונים יוקרתיים מאוד מאוד מאוד, ואוסף של מקטרות. זה היה, יש אנשים שאוהבים כל אחד בזה. בא גנב, כובע גרב, אסף ניקה, הזוג היו יושנים, ניקה את כל השעוני רולקס, את כל המקטרות, שם את זה בתוך השפטונים, מסתכל על השולחן שהזוג היו בבית, ישנו, שאכלו, כנראה הביאו איזה שווארמות אכלו, נשאר שווארמה אחת שלמה, אותו ערבי ישמעאלי, הריח של השווארמה, אמר עכשיו אני גם, יש לו את הכל כבר בסקיות, אמר אני רק יאכל את זה ואני יוצא, מוריד את העקוב הגרב כדי לאכול, והכל מצולם, וככה עלו עליו, ככה עלו עליו. הוא הוריד, היה תמה, אמר אני גם על הדרך ירוויח מנת, מנת שווארמה, ו... טוב, בקיצור, זה דבר אחד. עוד דבר, אז בפשטות צריך לבוא לקראתו, לחלק לו את זה, אבל יש לו בעיה, יש לו דין של שומר שכר, אדוני היקר, תפעיל את ה... אז הוא אומר, אינסטינקט טבעי, זה לא פשיעה, אינסטינקט טבעי, אני רצתי כדי לתפוס, מה, אתה רואה מה, לפעמים רואים ילד הולך ליפול, אתה רץ, אבל פה, בתור, אתה, יש לך אחריות, תפעיל את הראש, עם כל הכבוד. אני אמרתי לכם כמה פעמים, בבנקים אומרים לשומר, לא להתעמת עם הגנב, אדוני היקר, נכנס גנב, שם יהיה לו נשק, התחיל לראות פה באנשים, תן לו לצאת. אז למה עומד שומר שמה? אם הוא יירא, אם הוא יעשה דברים, מה? להרתיע, זה כן, בעיקרון, ברמת הרעיון, זה בעיה. ולכן אם כבודו מדבר על הרתעה רבנו, אותו אחד שהיה מלווה נשק, והלך ללוות אנשים ברובע והכל, ואחרי זה ראו שבכלל המחסנית לא עליו, יצטרכו לשלם לו. תגיד, אבל הוא לא עשה את הפעולה. מה זה? בשביל מה אני מביא מלווה בשביל שלא יהיה לו מחסנית? המחסנית נשארה בכספת. אבל הוא היה עם אקדח בלי מחסנית. נשלם לו בתור מלווה או לא? תשובה כן, כי יש פה סוג של הרתעה. אנשים שראו אותו, חשש, אולי יש לו מחסנית, אין לו מחסנית, אז כדי לא להיכנס לזה, אז זה, יש פה איזה סוג של רתיעה, ולכן ודאי וודאי שיצטרכו לשלם לו. היה עוד נושא, המוכר לצערנו יצטרך, צריך, אמרתי לכם, לבוא לקראתו, לחלק לו בתשלומים, לעשות זה, אבל... כל הסיפור של החנות? להגיע איתו, היה שם ספציפית, יש לו ביטוח. הביטוח מחזיר חלק נכפת מזה. רק את השתתפות. יכול להיות, כן, אם יש ביטוח. האם את המשתתפות? אבל אם, רבי יוסף, אם... זה הוא צריך לשלם. רבי יוסף, בוא נניח, אין ביטוח. לא, אני אומר שאם יש לו, כי היום כל חנות יש לו. אם יש לו, ודאי, אז הביטוח משלם, ודאי. לא, אז את ההשתתפות העצמית, כן, כן, כן. אבל אם הוא היה לוקח, עכשיו גם, אפילו גם בחנוכיה, אני אומר, הוא גנב לו את זה, הוא אפילו לא גנב את הסחורה. אם אתה רואה, אם לא גנבו את הסחורים, גנב את החנוכיה. הוא גנב את החנוכיה ברח. טוב, זה אני, מה אני אעשה? מה אני אעשה? אני לא יכול. למה לא לצאת? לא, אני יכול לרדוף, לנסות, אבל לא תפסתי. זה כבר אונס. זה אונס. מה, בא מישהו, תפס חנוכיה ובורח. זה לא אשמתי. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. טעות שהוא הלך אחרת שכר. כן, מה אתה עוזב סחורה ששווה הרבה כסף ומשאיר את החנות ו... תשמע רב שלמה, תשמע. אבל הרב, מהסיפור של משה רבינו, כן. משה רבינו עם הכבש, הכבש הקטן, זה ברח לו. אתה יודע, יש סבר, יפה, יפה. מה התשובה שם? יפה מאוד. מה התשובה שם? שהוא יודע אפילו מהקטן. לא, שם בגלל שעדר שהולכים זה עדר כבשים, אז אני לא חושש, למה כולם הולכים ביחד? אבל כשאחד פונה, הוא פחד עליו. זה לכן שיש לך, הרבה פעמים כולם נמצאים בתוך איזה עדר, ממסד מסוים, אז לכן משה אמר אין בעיה, אבל כשאחד יוצא מהמסגרת, פה תחשוש לו, עליו אני מרחם. זה באמת מה שאתה אומר, זה הנקודה הזאת. מה, הנקייה עצמה, הוא לא יקבע שהוא... לא, כי זה כבר אונס, זה אונס, מה? זה אונס, כי בא מישהו גנב את זה, אני מה, אני, כל מוכר, שכיר, צריך להיות פה עכשיו להתעמת עם אנשים, מכות, זה, זה. אני הבאת אותי למכור סחורה, לא להתחיל להתעמת פה עם המוציא סכין, עם המוציא, הוא לא היה צריך, לא, לא, גנב, גנב. יכול להזמין את המשטרה, תעשה פעולה. אבל מעבר לזה, מה אני יכול לעשות? תשמעו, היה מעניין. יש כפתור מצוקה. מצוקה, כן, כן. אבל אתה יודע, יש לנו אחד האבחים בכולל, שאשתו היא פקידה בבנק, אמרו להם שהיום זה ברגל.
ואם אתם מרגישות שהוא מסתכל, הוא מסתכל, היה אחד בארצות הברית שנכנס לבנק עם חציל, שדד בנק עם חציל. לא, לא, לא לוקחים סיכונים, מביאים אקדח. היה לו חציל, עטוף במגבת. תביאו את הנשק, שם פתק ל... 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 לקופאית. תביא את כל, את כל הקופה. מה לעשות? היא צריכה לדעת, זה לא מחובתי. מה זה היבול נוכרי או ש... תקשיבו, החי וראה, תשמעו עוד משהו מעניין. השבוע שעבר, מה אומר? כן, הייתי בטבריה שם, היה... הייתי... יש ישיבת הסדר, אני רוצה להגיד, אם כבר דיברנו על זה, יש שם איזו ישיבת הסדר, תהילה לדוד משהו, אם אני לא טועה, איזה בחורי חמד, איך יושבים ללמוד, איזה מתיקות, ממש נהניתי איתם, הייתי איתם ממש... אנשים יקרים, נחמדים מאוד מאוד מאוד, איך מלבנים דברים, איך רוצים לדעת. תשמעו, אחי ורעי, היה לפני ממש כמה... בתוך חנוכה, הגיע לרחוב אלפנדרי, מי שמכיר, זה רחוב קטן מאוד, הגיע בן אדם, חסיד, חסיד הגיע, פתח שם שולחן מתקפל, ומחר... סבבונים מזהב טהור בגרושים, זאת אומרת, זה היה משקל של 7 או 8 גרם, זה די מכובד, מחר את זה 1,000 שקל. שתי קופסאות כאלה, מחר ב-800 שקל. ואנשים קנו, אנשים קנו. בא, עכשיו הוא עירה, שם, היה סבבון אחד, ראו כולם... זה לא גרושים, אם זה 7... לא, זה לא, זה יחסית. 8 גרם, תשאלו את רב משה, 8 גרם, כמה מוכרים גרם? זהב טהור, 20, 250? לא, זהב טהור, כאילו יותר משהו שהתלהבו מזה מאוד. הרבה יותר, נכון? וזה 8 גרם כפול, זה שווה. 250 אלה שווה. רק להתיך את זה, נראה לי, זה היה... אנשים חטפו את זה כמו לחמניות. אחד מגיע, מספר לאבא, שהוא קנה את זה, הביא את זה, והוא רואה שכתוב נס גדול על הסבבון, היה שם! אנחנו בארץ ישראל, נס גדול היה פה. עכשיו, יש היום חוק הגנת הצרכן וכולי שמחזירים, אבל הוא אומר, הרב, בוא נניח, אני לא קשור, אני גם לא יודע איפה הוא, מי הבן אדם. האם יש פה שאלה ממונית, יש פה בעיה או אין פה בעיה? אז זה גמרא שהגמרא אומרת, קנה שור ונמצא נגחן. אגב, אתם יודעים, יש אדמו"רים שיושבים על הרצפה, ומסובבים את הסביבון הזה. והרב אהרון מקרלין אמר להשיג לו סביבון, שהוא הגיע פה, הוא היה גר בתל אביב בהתחלה, רב אהרון הצדיק, רב אהרון מקרלין היה צדיק גם הוא, הוא היה מבקש להביא לו סביבון דווקא שכתוב עליו נס גדול היה שם, למה? הוא אומר, ככה, נון, זה נרות 8, והי גימל הלל גמור. אומר, זה הסימני. עכשיו, אומר שיש בזה על פי עשות עניינים, מסובבים את הסביבון הזה. מה הרעיון של סביבון? שאתה מתחיל לעשות פעולה, אחרי זה הסביבון מסתובב, מסתובב לבד, כדי ללמד אותנו, תתחיל בפעולה, ובורא עולם ימשיך. זה דבר אחד. הרב... שרואים את כל ההשגחה, איך הסתובב, איך, כמה צריך פעמים להודות, אדם נראה לו גרוע, איך אני אוכל עכשיו להילחם נגד כל כך הרבה, איך, אבל עשו את הפעולה שלהם, מה שהדליקו פח אחד שמן, זה, עשית את הפעולה שלך, הקדוש ברוך הוא כבר ממשיך. זה דבר אחד. דבר שני, אמר המגיד הזה, יש פה אחד מגיד גדול, הרב בידרמן, הוא אומר שהסביבון מסתובב, ואתה מנסה לקרוא את האותיות, אתה לא מצליח. לפעמים אדם שהוא בסיבוב, יש לנו הרבה ניסיונות בחיים. ניסיון וניסיון, ואנחנו לא מבינים למה, הבורא עולם, למה אתה עושה, אבל האותיות נמצאות או לא נמצאות? נמצאות. נמצאות, אלא מה? אנחנו הרבה פעמים לא מבינים את ההשגחה. לכן אותם אדמו"רים היו יושבים על הרצפה, סובבים את הסביבון, להראות שיש פה משהו, את הסביבון מסובבים אותו מלמעלה. זה התחיל הנס מלמעלה, רעשן מסובבים אותו מלמטה, יש בזה עניינים על פי הסוד, עניינים, כל אופן. גם על הרעשן יש. אז אני אומר לכם, יש שאדם מתחיל מלמטה, ועד הקדוש ברוך הוא עושה, אם אדם לא עושה את הפתחו לי פה, אז יש את זה הרבה, זה הנשמות למעלה, בדיוק, כן.
בדיוק, ממש ככה, ממש ככה. זאת אומרת, אז יש איזה עניינים, יש בזה דברים. אני רוצה לדבר איתם עכשיו על נקודה קטנה, קטנה, שאולי דיברנו עליה בעבר, אבל היא מלמדת אותנו לחיי יומיום הרבה דברים. אנחנו יודעים שיוסף עבר דרך לא דרך עם כל הקשיים וכל הבלגן שהיה לו. אני רק נתתי דוגמה, כתוב שם, ויפשיטו את בגדיו, את כתונת כתונת הפסים. זאת אומרת שהם זרקו אותו לבור, ככה מביא הרשב"ם, ערום! ערום? ערום לגמרי. כי מה זה הכפילות? ויפשיטו את בגדיו, הבנו. מה זה את כתונת? כי היה גם בגדים, ומעל הבגדים היה כתונת הפסים. זרקו אותו ערום. אנחנו יודעים, בור אשר אסירי המלך הסורים שם, כותבים הראשונים, זה בור ללא יציאה. אנחנו מבינים היום שצווארון לבן, מתייחסים אליהם, הוא צווארון לבן, אתה רואה, יש לו בית מעצר, אז באים לקראת, שמה הפוך. זה בצוהר אשר אסירי המלך הסורים שם, מחמירים איתם בכל החומרות. וזה דוד המלך אומר בתהילים, עינו בכבל רגלו, זה על מי זה הולך? על יוסף, שכל זמן שהיה בבית סוהר, היה אזוק. אזוק בידיו ורגליו. איזה בית סוהר זה. אבל הוא היה צריך לשרת עשה... איך בדיוק? מה, מה, מה? בבית סוהר. הוא היה צריך אמור לשרת את כל הסוהרים שם. כל אשר יוסף. נכון, נכון. אבל ככה ראיתי שמסבירים על עינו בכבל. יכול להיות שהרגליים שלו היו אזוקות, והוא הולך עם שרשראות. הולך עם שרשראות ברגליים, לצער, אני אומר, עבר דרך לא דרך. כל הסיפור עם אשת פוטיפר, אתה קושרת את צווארו, מה הייתה עושה לו? יוסף עבר דברים, ואמרנו, מבין, מבליג, מחליק, ולא רק שהוא לא נשבר, אלא הוא הולך לשאול אחרים, תגיד לי, מדוע פניכם רעים? למה אתה לא... מה, תגיד לי, איפה אתה נמצא? נכון? הוא הולך ומחזק עוד אחרים. מגיע השלב בפרשה שלנו, שיוסף שובר את הכלים. יוסף, מי שמסתכל במדרשים, כתוב, הוא עצבני, נותן, שמגיע אליו יהודה, והיגש אליו יהודה, והידבר אליו באוזני אדוני, יהודה אומר לו, תקשיב, לאוזן יש חלק רך וחלק קשה. אם אתה מבין איתי ברך, אם אתה לא מבין איתי בחלק הרך, אצבע את שווקי מצרים בדם. אומר לו יוסף, אתם חזקים בצבע, אני יודע, כמו שצבעתם את הכותונת שלכם, אני יודע, אתם, אני יודע הכל. ככה מחזיר לו. ואז אומר לו, אני אומר לך, נתן שאגה, כתוב, תסתכלו בתנחומה ובמדרשים, כל מעוברות מצרים הפילו. כל מעוברות מצרים. נשרו שיניהם של השומרים של יוסף. כתוב שהיה לו עוד טבעת של שומרים, 70 שומרים, שכתוב שהסתובבו לראות מי זה צועק, עד יומם האחרון היו עם צוואר תפוס. שום הכירופרקט ושום אורתופד לא הצליח לשחרר להם את הצוואר, עד כדי כך. עד יום מותם, יוסף מבין שיש לו פה משהו רציני, הוא יודע מי זה אחי הזה, כתוב שמה שהסתובב לכיסא שלו, והיה לו כיסא שעשוי מסלעים מקורזלות, נתן מכה על הכיסא, פורר את זה לחול. זאת יוסף, יוסף בא מראה, אתה יהודה בא וצועק, שכתוב ששערות ליבו יצאו מכילי בגדיו. יצאו לו שערות, אז הוא עשה, היה חייב יוסף להראות לו. והאחים אומרים, זה מכה של בית אבא. זה לא מכה רגילה, זה מכה. ועל אף הכל כתוב, סיכן יוסף את עצמו, שאילו בעט בו אחד מהם, היה הופך אותו לגל של עצמות. כל זה דברי חז"לים מפורשים אצלנו. אני שואל אתכם, אם, כן, יפה מאוד, גם עוד דבר, תשמעו, כתוב שהמלאכים אמרו, בוא נרדה למטה, אריה ושור מתנגחים זה בזה, בואו, יש משהו מעניין למטה, בואו נרד ללמטה. ככה המלאכים אומרים! המלאכים אומרים! יש אמרו על יוסף. זאת אומרת, אתה רואה, פה יוסף מאבד, והתאפק יוסף, והתאפק, ומתאפק, פה בפרשה שלנו, הוא לא מוכנים להתאפק. למה? למה נשאל את השאלה, איפה, מה קרה פה בשלב הזה, שפה אף הנצרה כאן, התשובה אומרים חז"ל, שאחרי יוסף,
אבל אני אתן לכם דוגמה, הרי בסוף פרשה שעברה, יהודה אומר ליוסף, מי שאשר ימצא הגביע בידו, מה לעשות? ימות, ואנחנו עבדים. יוסף מתקן אותו, לא, לא, לא. מי שימצא הגביע יהיה עבד, ואתם עלו אל אביכם. הוא עשה לך הנחה או לא עשה הנחה? עשה הנחה גדולה, נכון? אז למה יהודה מתעצבן? למה יהודה מהשאגה שלו כותב הרמב"ן, השישיות של ברזל היה בפיו והוציאם אבק? למה? מה אתה כועס? למה? מה הכעס? מה? אבל למה? אני שואל אותך שאלה. אתה אמרת בעצמך, יהודה, שמי שימצא בידו, הורגים אותו. אתה אמרת. פתאום אתה לא מוכן לקבל. אז מה? אז מה? יעקב אבינו, לא על עצמו. יפה מאוד, יפה מאוד. רבנו אומר פה מה שאלשיך הקדוש אומר, כותב אלשיך הקדוש, בנימין לא היה במכירה. אם הוא היה במכירה, אבל השמים אנחנו בהתחננו אלינו, לא על עצם המכירה. האחים לא התחרטו על עצם המכירה, הם שיתפו את בורא עולם, את הקדוש ברוך הוא והכל, המכירה הייתה קיימת. אלא ההתחננות, הוא התחנן אלינו, ואנחנו לא, על זה אולי, אבל אם בנימין לא היה במכירה, אז מה אתה רוצה מאיתו? מה אתה רוצה מאיתו? ועל זה כועס יהודה. על זה יהודה לא מוכן לוותר. אם דבר, אני מוכן לקבל, אבל מי שלא היה במכירה, מה אתה סתם נתפל אלינו? אתה סתם מלך שנתפל אלינו. אבל יוסף רואה... אבל הוא היה לפוס להם משהו שיקב להם עכשיו. עכשיו מה? בנימין זה עכשיו... לכן הוא הוריד, הוא רצה עדיין לקיים את החלום. אתה רואה אבל נקודה אחת, יוסף מסכן את עצמו שאילו בעט בו אחד מהם, כתוב הרמב"ן שואל והאור החיים שואלים, למה לא שלח מכתב לאבא? שלח מכתב, אני יוסף, אני חי, אני מלך במצרים, למה הוא לא שלח? למה הוא לא שלח? מה הוא ענה? למה הוא כותב האור החיים הקדוש? לא לבייש את האחים, כמו שאומר הרב בן גד, פתאום תאיך כולם בוכים, פתאום מגיע המכתב, אני יוסף, לא, כולם מסתכלים אחד על השני, יעקב היה מסתכל עליהם, אז עדיף יוסף לא ללמוד פחות תורה מאבא, הוא היה לומד זיו עיקונין, היה לומד עם אבא שלו, פחות כיבוד הורים, פחות הכל, בשביל דבר אחד מה? לא לבייש את אבא. סיכן את עצמו, רק בשביל שאבא לא יתבייש, שהאחים לא יתביישו. אני רוצה לשאול אתכם שאלה שדיברנו עליה בעבר, ותענו לי תשובה. כתוב שהם לא הכירו. תורה, לא הכירו אותו. הוא רומז להם. רומז להם. אבא, דומה לאבא. איך כתוב שמה שכמו שאמרנו, אמרו לו, נצבע את כל שווקי, אומר להם, אתם חזקים, חזקים בצבע, כמו שצבעתם את הכותונת. כתוב בגמרא בגיטין, הגמרא בגיטין אומרת שסומה, איך הוא מקדש את אשתו, מי אמר שזה אשתך, איך אתה יודע? תביעות קול, יש תביעות קול. איך יכול להיות שיוסף לא הוכר? אז רש"י אומר, הוא היה בלי חתימת זקן. אבל אני שואל אתכם שאלה, אתה תראה מישהו אחרי 20 שנה, לא תזהר אותו. אני אכיר אותו. לא תזהר. הרי הוא אומר להם, אני יוסף. לא, הראה להם שהוא מעול. הראה להם שהרב כעניין. הראה להם שהוא מעול. מה, אתה צריך להוכיח לכם? תתחיל לדבר איתם בלשון הקודש. לא עלו בדעתה. למה? זו השאלה. זו השאלה למה. שזה מלך. לא הגיוני. אני שואל, למה? איך יכול להיות שאדם בא ורומז ומדבר וכולם לא רואים, לא רוצים לראות, לא, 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 לא. נראה להם, דיבר איתם, מה? אם זה היה משמיים, אם זה היה משמיים. מתורגמה, נו. אבל אתה לא רואה שזה... הבן שלו מנשא דיבר, היום, אני אגיד לכבודו, אפילו היום אחים, יש להם כמעט סוג הליכה אותו דבר, אתה יודע? יש היום אחים, אתה קולט, זה אח שלו, הליכה, אתה קולט. לא, 20 שנה, בטח שאפשר לגוד. אפשר להיות, זה לא משהו שלם. אני אומר, אם זה משמיים, אם הקדוש ברוך הוא היה מעורב, אז היה הכל סגור. וכאילו הקדוש ברוך הוא נתן את זה במצב שכאילו לא יחשבו על הדבר הזה. שגם בגלל זה גם יוסף הכניס אותם לעניין מרגלים. כן, הוא בא, אמר להם, למה נכנסתם כולכם בשער אחד? למה לא נכנסתם כל אחד בשער אחר? למה? אבל יש כושלת. לעין הרע, הם אמרו לה. מי שכועסים? איך יעקב שולח יוסף ב-17 כשהוא יודע שהאחים שלו שונאים אותו? נכון, עומדים על... נכון.
עומדים על זה. להשתיק את הכל. זה הכל מודרך מלמעלה. נכון. אגב, גם זה, ואיך יעקב, הגמרא דנה על זה, איך יעקב נותן, משנה בין הבנים. איך הוא עושה כותונת פסים לבן שהוא אוהב אותו והכל. מה עם קנאה ושנאה? אני, אם כבר כבודו, אני חייב להגיד לך, תשמע, הרב גדעון, הרב גדעון, תשמע. אני אומר לכם, כמעט כל שבוע, כמעט כל שבוע, שאני מגיע למורבי, ויש אנשים שהפקידו בידיו במהלך השנים צבאות. אנשים באים, היה הרב של מחנה יהודה, צבאות. אני אומר לכם, יש, אם אדם היום לא מחלק מה שיש לו לכולם, כולל הבנות, אני אומר לכם, כי הרי מהתורה הבת לא יורשת. אתם יודעים מה זה חרבו דרבו? איזה בלגן. אני אומר לכם, לכן אולי כדאי לקיים מצווה צבא מהתורה, לתת קצת יותר לבנים, לקיים בזה מצווה צבא בעוד $1,000, בעוד סכום מסוים. אבל אם אתה לא נותן לכולם שווה בשווה, איזה, אני אומר לכם, אין כמעט שבוע שאני לא מגיע לשם ואני רואה את ה... וזה, זה, ואמרתי לכם פעם מה שאמר ברוך שרגא, אמר יש ביטוי בגמרא, הגמרא אומרת, כולה אלמה בדאית לפליגה, בדלת ללא פליגה, לכולה אלמה שיש לו, פליגה, אבא הוא השאיר ירושה כחוץ שהירושה היא יותר גדולה, כמה רבים, כמה מלחמות, כמה בלגנים, אבל בדלת ל, כמו סבא שלי מצד האמא, מה, לא היה לו כלום, תאמין לי, לא היה מריבה, כל אחד הפוך שילם להשכרות, שילמו כולם, כל אחד נתן, מה לעשות, מה הריבו, נכון, אפילו הדירה לא היה שתו שלו. אדם, אדם, וכדאי לדעת את זה, כדאי לדעת את זה, אנשים באים אחרי זה, כל שבוע מחלוקות, מחלוקות, ואני לא מדבר איתכם על דברים יותר מזה, זה מחלוקות שחבל, חבל, וזה ממש, כל שבוע רואים את זה, וזה ממש ממש חבל, חבל. אחי וראי, בוא נמשיך עוד דבר. אז שאלנו שאלה, איך יכול להיות שהם לא הכירו אותו? יש כאן רעיון שאומר את זה רב חיים זייצ'יק, ואני חושב שהוא מאוד אמיתי. שלא רוצים לראות אחי וראי, לא רואים. אני אומר לכם, בכל הדברים. אז מה? מה? אתה אומר, אני יוסף, לא מכירים אותו, צריך להראות שהוא מעול, צריך להוכיח, רומז להם, הכל, העוד אבי חי, האבא הזה. נכון, נו, אז זה יותר, זה תמוע מאוד, אני אומר לכם. שהם לא ציפו, אולי הם חשבו. זה. זה התשובה. הם לא ציפו שהוא יהיה מלך. בדיוק, זה הנקודה, כי הם לא חלמו שהאח הזה, תגיד עכשיו כמו שאני איתך, אח שלך הוא שהיית בטוח שהוא הכי נחות והכי מסכן, והוא יהיה נשיא ארצות הברית, אז היה, מצרים זה היה המעצמה הכי גדולה בעולם. אבל אני אומר יותר מזה, אתה רואה רופאים שרואים ניסים יום יום. יום יום רואים. כנסת מהבחירים של הכנסת שהיה לו מוות קליני. אחד שהיה נגד התורה, נגד זה. היה לו מוות קליני. וראינו אותו בערוץ 2 והוא תיאר מה הוא ראה? מנהרה, אורות, הכל, הכל היה ממש. אז המראיין אומר לו, נו תגיד, יוסי, אתה מחר הולך לישיבה? חוזר ל... אדוני היקר, ראייה של כמה דקות לא תשנה 60 שנות עשייה. שמעת? רגע, לא הבנתי, אבל אתה ראית, ראית ניסים, ראית פה דברים גדולים, ראית אמונה. וזה התשובה. רשעים אפילו על פתחו של גיהנום, לא חוזרים בתשובה. זאת אומרת, אתה יודע, גן עדן יש, גיהנום יש. לא מבין, אז נו, גן עדן גיהנום, אתה רואה את זה, לא תגיד, יהיה, אולי. היום, שאני בא ומדבר איתך על מצוות, על תמיכה בתורה, אתה אומר, אוקיי, שומע, אתה אומר לי, יהיה, בעזרת השם למעלה, זה נקרא צ'ק דחוי. אנשים הרבה פעמים רוצים מזומן. תן לי מזומן, ענה עכשיו, גנב חלילה, עשה מה שעשה. הנה, הנה, קיבלתי את זה עכשיו. אבל אתה מדבר איתי, עולם הבא, שכר ועונש, זה נראה רחוק לנו. נכון? זה נראה רחוק. אבל אם אתה כבר מגיע למעלה, עומד למעלה, אתה רואה, גיהנום, גן עדן, נו, גם שם אי אפשר לעשות תשובה. זה לא מובן הגמרא הזאת. רשעים אפילו על פתחה של גיהנם אינם עושים תשובה. למה? הרי הוא רואה את שתיהם, הרב כפיר, למה הוא לא עושה תשובה? למה? מה זה תקוע? מה זה תקוע? מחשב תקוע? מה זה? תשובה. בוא אני אגיד לך משהו, הרב.
מה אתה אומר? היה, הרי הקדוש ברוך הוא אמר, דוד, אני, דוד המלך, בן ישי. בן ישי וזה, אתה רואה שכבר הקדוש ברוך הוא בא לקראתך, עשית מה שעשית, הוא רוצה לסלוח לך. מי בראש? אתה רואה אפילו בפתח שכבר גן עדן, הוא שואל שאלות. ואז הוא אומר לו, לא רוצה. איך? נכון, נכון. אני אומר לך, תשמע, היה לנו חבר בישיבה, תשמעו אחי ורעי, היה לנו חבר בישיבה שהיה מעשן כבד. היה מעשן כבד. היה לו אבל דבר מאוד, אגב, זה סתם מחלה לא טובה ונוראה בעולם הישיבות. נכנסתי, יצא לי להיכנס, עכשיו בת בשידוכים, אני הולך, אני רואה בחורים מעשנים. זה לא יודע, ונשמרתם עוד לנפשתכם. לא, אבל בכמויות, זה לא משנה. אז אמר לי איזה ראש ישיבה אחד, שזה יהיה הפורקן שלהם. לא נראה. לי מכילה מכבוד הראש ישיבה, לי זה לא נראה. לי זה לא נראה. לשלם על מלברו 40 שקל. קיבלת שחית של הגוף, לא משנה, טוב, זה עוד עניין. החבר הזה היה קונה את המלברו הזה, מוציא את כל הסיגריות ושם בג'קט שלו ככה. אז אחת הפעמים שאלנו אותו, תגיד, חיים, למה אתה זה נראה קצת צורה ברברית, להוציא את כל הסיגריות, לדחוף אותם ככה וזה. גם, למה אתה עושה את זה? אתה יודע מה הוא אומר? לא, הוא אמר דבר מעניין. הוא אמר שאני מוציא את הקופסה, יש שם כיתוב בגדול, אזהרה. סרטן, זה, אני לא יכול לראות את הכיתוב הזה. שמעת? הוא לא יכול לראות את הכיתוב הזה, ריבונו של עולם, אבל אתה מבין שזה בעיה? אתה מבין שזה לא טוב? הוא דוחה את הבעיה. זהו, זה מה ש... הרבה פעמים, תאמינו לי, יש הרבה אנשים רחוקים מתורה ומצוות, יודעים את האמת, הם רואים את הזוגיות. הם רואים מה זה זוג צעיר, איך הם שומרי תורה ומצוות, איך הם חיים באהבה ואחווה, בכל המתחמים. מזרחי, דתי-לאומי, חרדי, ספרדי, אשכנזי. אתה רואה שיש יותר, יש היום לימודים, לימודים ללמוד מה זה אישה. מה זה אישה? אני אומר לכם, מה זה אישה? מה האופי של האישה? מה זה גבר? מה הוא? היא לומדת הדרכה אצל מדריכת קלות. מה הבעל? מה הבעל צריך? הוא לומד מה אישה צריכה. אין את זה במגזר החילוני, אין את זה, מה יש ללמוד? אתה מתחיל את החיים ובסדר. הם רואים חינוך ילדים. אתה רואה בשכונות שיש מוזיקות עד השעות הקטנות של הלילה, ומקומות שאין, גנבות, פריצות. אז תגיד לי, אז למה ברחו מרמות? למה בורחים מאחרי? למה בורחים מאיתנו? יש לך פחות גנבות, פחות מוזיקה מרישה, פחות זה. אז למה לברוח? למה? תשובה שאני רואה אותו, ברחו, לצערנו. כן, אבל היה פה הרבה אנשים, רחוקים מתורה ומצוות, נכון? למה ברחו לפני 20 שנה? שהוא רואה אותך, רבי ברוך, נכון? שהוא רואה אותך, הוא אומר, הוא מחייב אותי. ברוך מרזיוב מחייב אותי, הוא אומר. ככה הוא אומר, הוא מחייב אותי. זאת אומרת, הוא עכשיו מזכיר לי שצריך ללכת בדרך התורה, אז הוא לא רוצה את זה. אז הוא מעדיף להוציא את כל הסיגריות, לשים אותם ככה בכיס, לזרוק את הקופסה, רק לא לראות. זה שקר, זה נקרא שהוא באמת. אחי יוסף לא האמינו שאח שלהם, הדחוי, האח הקטן הזה, שעשה, שכאילו היה לו דין רודף, הוא יהיה בראש המעצמה, לא יכול לראות. לכן אדם הרבה פעמים יגיד, יש בורא לעולם, ויש בורא לעולם. אתם יודעים, כתוב אחרי הכל, ויפק יוסף. למה אחרי הכל שנגמר, שבאים ושמחים, ויפק יוסף? אומר הרמב"ן, למה הוא בוכה? בכה על זה שחשדו בו שהוא ינקום בהם. אתם חושבים, אני אעשה לכם משהו? כי האלוקים חשבה לטובה. אתם חשבתם לרע, האלוקים חשבה לטובה. יזכנו השם, שנדע להסתכל נכון על החיים, וברגע שנסתכל נכון, יהיה לנו ישיעות מקיפות, אמן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חננה בן הקשה אומר, עצה הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל פיקום בן תורה מצוות, שנאמר, אדוני החפץ למען תדקור, יגדיל תורה ויאדיר.
עובד ישראל. יש שמר הבא מברך, נעלה הבא מהבעיה, התברך, נשתבח, נפער, ויתברך, נתעדיו, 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 נשמע ברוך, אלא נכון שפצע, שירתה, נשמעתה, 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 גם ציפור מצבי, עוד רוק אלה, נשתה יפה היה, אין תאותיך אדוני תאות מלכים אליי, אני יושב ביתיך, עוד אבו חסינה, היש לי אדם עוד אבא, וקינו עוד דיברה, עוברי בהם כבחה, אני שיתום, גם ברכות, אתם מורה, יהיה לכל מחי אל חי, ואלו בציונות, ומהבים כבוד, שאימא את שירתי, אז הנה הכל שלה, מגיעים לו אלוהים, ובדיון המשכך, ומצריך המלי בהר תסויב את אלוהי, מידו ובעד הראשה, שמגיעים לנו אליהם, ומחבו איתו לנו אליי, לא ימנעתו, לא מתאמים אדום העצמות, אשר אדם אותה הבא, ודבר אמורים שלמור, צו את בני סלם אותה להם. קורבני נחמי, ישי, הרי אנו ותשמרו, להקריבים אדום, ועמד עליהם, זה אישי, אשר תקריבו לדוני, כבשים ונשנתם, שפניהם ליום ולא תמיד, ותקבית אחת תעשה בבוקר. ואת הכבש השני תעשה בין ארבעים, ועשרית היפם, סוכרות עם אחד מלולה בשם מקדים, וביתאים, עולה תמיד, עשויה בהר סיני, לריח נבואי של אדוני, כזכור ביתאים, וכבש אחד בקודש, אסיך, נזר שלך על אדוני, ואת הכבש השני תעשה בין ארבעים, כבל אחד הבוקר וכזכור, תעשה שלום על אדוני, ואדוני אלוהינו, שיקטיר אבותינו לפניך, כתור את הסמים, בזמן שבית המקדש היה. כאשר ציוויתו אותם עלינו שנביאה, אגדו תורתך ויאמר, אדוני בושי, על חסמים, אתה ושאלת הלמנה, זה מבינת לך, ודבד יגיע, ועזת אותה כתורת רוקע, מאז לנוקה מלאת הוקודת, שקטה ממנה עדיק, ונתת ממנה את פני אדון ומאד, שתברך שמה, ולדבר שם תבקר, ולבר ביקר עליו, אהרון כתורת סמים, לבוקר בבוקר, ויתיבו, את הנירות הקרינה, וברות אהרון את הנירות, סבא מקרינה, פתאום תמיד, נאותן דור לכם, תראו לבנה, פתאום הקיטור, את קצת, 398 בנים מיובה, 390, חמישה קטנים מותאמה, מה עצו בבוקר, מה עצו בערב, שומנים בתרם, שומנים בכניס כהן גדול, והנה נוטל מאבן אובנב, דיו בכיפרים, עוזר בקטשת, לרבים יום הכיפורים, ודלקם זדקה ונזקה, ואחר עשה סמנים מיובה, ריבוהן, הצורי והציפורת, וכיוונה וליבונה, שכשרים שמים בנים. מורו קציעה ושיפור תנאו חכום, שגל שעשר, שעשר מרים. כל שירים עשר, כאילופה שלושה, ימות אישה בו שישנה שעה קבית. אני כבשין שתירת כפיתי לתה. צביעים לא מצאים כבשין, והמה יברתי. ותרוב במעל השם כושר, הגיון תנבילי אומר, הפשפת הידים כושרים. אם נתן בדי בת כסלה, ואם כסלה אחת כוזר המניה, לא נתן, רבן שמוע ויגמיר אומר. הצורים לא אלה שרב, הנותן מצא כתבות כשנה, היבה כתשפות בת, הצפורים כתשנה, אני כבשין מהובה. כדי לשתרות בו את הציפור, אין כדי שתעזב, ואלו יגון פעילה, אשם עושים הרבה מקדש בני הכבוד, תרבי איתן אומר, לא שוחק ומרדיק היטב, ותבדק פשע כל יפה לבשמים. ואיתם על הזה כשרה, לשליש לרבה שמענו, אמר ביהודה זה הכלל, אם כי מידע כשאר לחציין, אם כשאר לחץ כוס היום מניח, אז מתה. תניב הר כפרה חדש, אם עוד 70 שנה תבע שם החסאים, הוא תניב הר כפרה. אילו יתן בה כורתוב של דבש, אין אדם יכול לעמוד פני ערך, ולמעים על הדבש, ושאתה אמרה, כי כל צהור וכל דבש, לא תקטין אלוהים אלוהי של אדוני, אדוני צבאות עמנו, וזכם לנו לכוח של אדוני צבאות, כשאדם אותה הבא, אדוני אלוהי שיעה, המליך יענינו ומקורינו, והריבה אל אדוני, מחד יהודה וירושלים כמעולם, וכשנים קדמוניות. יחסדך אדוני עלינו כאשר חנו לך, ששבתך עודנו חסלע. אשריהם שכך חלום, אשריהם שאדוני אלוהיו, תהילה לדוד, ומחלה המלך. ואברך שמך אלוהיו העד, עולם אברכיך, ואשמך אלוהיו העד, גדול אדוני מולי מאוד, שבתון החקר דודו שבא מעשיך ועורתיך יגידו, הדר כבודותיך, ודובר כבודותיך השיחה, ועזונותיך מרום, ואספרינה, זכרתך יביאו. ויצדקתך ימיננו חנון ורחום אדוני, כי אתה מדרוך עשה, ובדוני לכל, ורחמה וכל מעשיו.
יודוך אדוני כל מעשיך, ואז מיכה ילכוך, יבוא נמות חיים ונמות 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 חיים איני כל אליך יסברו ואתן תלם בכל הביתו פותח את ידיך ומשביע כל החי הרצון צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו קרוב אדוני לכל קוריו שיקראו באמת רצון יראב יעשה ואת שמתם נשמע ויושב שמר אדוני את כל אוהביו ואת כל ישעי משמיד גילת אדוני דרפי וברכו בשר שם קודשו לא עובד אמן וברכייה מעטה ועד עולם, הללויות, כל תפילתי כתות, ונחמת כפיים אחת ערב. הקשיבה לכל שווים, מלכי ואלוהי, תפילתה והתקדש ומרבה. אמן. ועד ומרקיעותי, והמליך מלכותי, וצפו כנב, וכרב משחק. אמן. היכו עונה במקום לחיית כל בית ישראל, בעגלה זמן קרב עם רעמי. אמן.
אדוני שפתי תפתח וכי יגיד תהילתך ברוך אתה אדוני שאלוהינו ולאבותינו לאברהם ליצחק וליעקב האל הגדול הגיבור והנעלון גם החסדים טובים קונה הכל וזוכר חסדי אבות מביא גואל לבני בני מן שמו באהבה מלך עוזר ומשה ומגן ברוך אתה אדוני ומשה אברהם אתה גיבור עולם אדוני מחיים מתים את הרב להושיע משה ברוך ומוריד הגשם מחכה לחיים בחסד מחיים מתים חיים רבים שמח נפילים ורובי חולים ומתיר אסורים ומקיים אותו לשני עפר וכמוך בעל גבולות המדומה לך מלך ממית ומחיה ומצמח ישוע ונמנתה לחיות מתים ברוך אתה אדוני וחיה המתים ונשאר ונעל יצג ונעל זו קודש ונחשים לך קדושה ונבטאו עלי עדים ואב וקרא זה איזה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלכו לארץ כבודו לעומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומות ולקושך כתוב למור לברוך אדוני לעולם לארצון דו ודור הללויה אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים וכולם היו כסלע ברוך אתה אדוני האל הקדוש אתה חונן אדם דעת מולם הדרש בינה תנו למעיתך חוכמה בינה ודעת ברוך אתה אדוני חונן הדעת השיבין עביר את תורתך וקרבים הכל לעבודותיך ואחזרנו בתשובה של מה לפניך ברוך אתה אדוני הרוצה בתשובה זכרנו בן שחטאנו מחולנו וכן כפשענו וטוב סלח אתה ברוך אתה אדוני חיינו ממה והסתואר ואינה אבוננו וריברבנו מהיל גאולנו גאולה של מלמן שמך כי גוי חזק אתה ברוך אתה אדוני גואל ישראל רפאנו אדוני ונרפא ושענו ונבשה כי תלתנו אתה ועל הלכון רפא כל תחלוינו כל מחובנו כל מכותינו כי רופא רחמן ונאמר אתה ברוך אתה אדוני רופא חולי עמו ישראל בריך עלינו אדוני אלינו את השנה הזאת תכוונו תבואתה לטובה ותנתה לומתה לברכה על כל פני אדמה ורבה פני דבל וסבת העולם כולו מטובה ומלא אדום ברכותיך ומאשר מתנות עדיך שאומרה והציל השנה הזו מכל דבר רע, וכל מיני משהית, כל מיני פורענות, ועשה לה תקווה טובה ואחרית שלום, חוז מרחם עליה, והכל תבועתה ופירותיה, וברכה ושמר עצמם חם דבה, תהיה אחריתה. חיים וסבא ושלום, כשנים הטובות לברכם, כאל טובות עם אותם וברך השנים, ברוך אתה אדוני, וברך השנים. גב ושופר גדול לחירותנו, צנס גבי את גלולדנו, וקפצנו אחד מהרה, והפקפות הארץ לארצנו, ברוך אתה אדוני, מקבץ נדחי עמו ישראל, להשיב את שבותינו כברשונה, ואתונו כבתילה, ושנו ממנו גברך, ולוך עלינו, מהרה אתה אדוני לבדך, בחדר העמים, צדק ומשפט. ברוך אתה אדוני, מלך אוהב צדקה ומשפט, למינים ולמלשינים, אל תהיה תקווה, כל הצדדים כרגע יבידו. ולדרך וכל צונך, מהרה יקראתו, מלכות הרשעה, ותעקר ותשבר ותכלם, ותכניעם במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני, שובר אויבים מכניע זדים, על הצדיקים ועל החסדים. ועל שדמך בישראל, ותקניהם, ועל פעיתה ותורם, ועל הצדק בעלינו, יהיה אמר רחמך אדוני אלינו, תן שכר טוב, כל הבטחים בשבחה באמת. וישים חלקנו עמהם, ולעולם לא נבוש, כי בך בטחנו, ועל חזרה הגדול בבית תשענו, ברוך אתה אדוני, משענו מבטח לצדיקים, יתום טוב שלם יהיה לך כאשר דיברת, וכסה דוד עבדך מהרה בתוכה תכין, ובנה אותך בניין עולם, במהרה בימינו, ברוך אתה אדוני, בונה ירושלים, ויצא מה דוד עבדך מהרה תצמיח, וקרנו אותנו לשועדך, כי לשועדך גיבינו וציפינו כל היום, ברוך אתה אדוני, מה תצמיח כאלה נשועה, מה קולנו אדוני אלינו, אבא רחמן, ועוזר חיים עלינו, וקבה ואנחנו נצא לתפילתנו, כדי שמע תפילות אחרי מתה, מלפניך מלכנו לקמת ישיבנו, עוננו וענינו שמע תפילתנו. כי אתה שומע תפילת כל פה, ברוך אתה אדוני, שומע תפילה, יצא אדוני אלינו, ועמך ישראל, כל תפילתם שאין, ואשר עבוד על בביתך, ושישא את תפילתם. מהירה ועבד קבל ורצון, ותהיה ורצון תמיד, עבודת ישראל עמך, ואתה ברחמך הרבים, תחפוש בנו ותצאנו. ותחזינה עינינו, ושובך לציון ברחמים, ברוך אתה אדוני, וחזיר שכינתו לציון. אמן. על חיינו שלמדיך, ואש בתוך כבודותיו, ואני צריך השבונים מהם, ואין פלאותיך וטובותיך שפורט, ערב וצהריים, הטוב כאילו חזור רחמך. המרחם כי לא תמו חסדיך, כי מעולם קיווינו לך, ועל כולם יתברך ויתרומם, ויתנשא תמיד שמך מלכנו לעולם ועד, וכל החיים ידעו חסלע, ויעלו ברכות שמך הגדול באמת על טוב, האל ישועתנו וזתנו סלע אל הטוב. ברוך אתה אדוני, שעתו שמך וכנאי להודות, שים שלום טובה וברכה, חיימכם וחסד, צדקה ורחמים עלינו והכל שרמך, וכי נבינו כולנו כאחד באולפניך, כי באולפניך נתת לנו אדוני אלוהינו, תורה וחיים, אבא וחסד, צדקה ורחמים, ברכה ושלום, וטוב בעיניך לברכנו, וכי נבחס אל ברוך עוד ושלום, ברוך אתה אדוני, אברך את עמו ישראל בשלום, אמן, ויגלה בפניך אדוני צורי וגואלי, אנא אדוני אלוהינו לעבודנו, ותודה לך תפילתנו, אנחנו
ושרנו מצוותיך, משפטיך טובים לשווה לנו, ותעשיתי כל בעלינו, אם אתה עשי איתה, ואנחנו נשארנו, ולפעמת הרחמים, גילות רחמך וחסדיך, תזכור היום לזרע ידידיך, כמו שהודעת לי ענה מכדן, ערכת הדורותה, ולדע אדוני בענן, ויתעצב עמו שם, ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר, לעבור אדוני, על פניו, ויקרא, אדוני, אדוני, אדוני הושיע מלך יעננו ביום קוראנו יהודה יצרנו, זכור כעפר אנחנו עוזרנו לישון לדבר כבוד שמך והצילנו, כפר על חטאותינו למען שמך, התגדל והתקדש שמי רבה ועל מה דבר הכבוד ולהמליך מלכות וצמח פוקנים וכרב משכם היכון ובמכון חד כל בית ישראל בעגלת זמן קריב ומאמן אמן ישמי רבה מברך לעלם ולעל מעל מי יתברך ישתבח ויתפר ותרומה ויתנשא ויתהדר ויתן למיתהלל שמת וקודשה ברכון לילה מכל ברכת אשר ידש ברכתה ונחמתה דמירם בעלמה ומאמן בצרותנה ובותנה ממצרותנו ובותון וסר יקודם ונדין שמיה ורעב עם רועמי יש למה רבה מן שמיה חיים סבב שעה ונחמה שזבה ופוע ולסחה וחפרה ורווח והצלה לנו כל עמו ישראל במרו אמן ועושה שלום במרומיו וברעמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל במרו אמן למה נצא בין גילות מפרשב ולכן לברכנו ירבנו את המסלם ודעת ודרכך ורגם שעתך ודוחה עמי ולבים ודוחה עמי כולם יש מחוז היום לאומים, כתיבות עמים בשור, ולא מבטח מוסלה, ותוכה עמים אלוהים, ותוכה עמים כולם, ארץ אתה יבולה, יברכנו אלוהים אלוהים, יברכנו אלוהים, ויראו אותו כל עמסי הארץ, תתקדש, תתקדש, שמי רבה, תתקדש, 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 ואתים לא בלב, מרם לא בית, כל המתים לא חבר, אדוני לא כל הבית, נאמר, והיה אדוני לב לך על כל הארץ, ואין אדוני אחד לך, אדוני לכל, וישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אתה עולה למעלה, תגיד לי? Yeah.
יהודה, אני הלכתי, יהודה.